את מודעת העניין שאני צריך לראות קודם כל את הטוטוריאל כדי להבין. אנחנו נשים לך אותו, אתה תראה אותו תוך כדי. אז הסיף פה הוא מורה בחטיבת ביניים, שזה משהו שאני אף פעם לא הייתי עושה. וגם אני לא הייתי עושה. והנה אנחנו כאן. את יודעת שביום שבת האחרון, האחייניות שלי, שזה בכל מקרה סיפור בפני עצמו, באו לבקר, ואבא שלי ואמא שלי קנו להם מתנה כזה לק, לא לק אמיתי, גואש, אבל בסדר. לק של ילדים. כן. ושמתי את הלק. נכון שהרגשת עוצמתי. קצת feeling the fantasy. אבל אמא. אנחנו צריכים לעשות נורמליזציה ללק לגברים, אוקיי? הופרדה. הוחרדה? הוחרדה. אני כבר הומור, כמה עוד מוחרדת יכולה כבר להיות? הוחרדה. זה לא שכזה, תשים לק ותהפוך פתאום לא הומור, too late. אז בהתחלה הורדתי, כי אמרתי טוב, נו, אין לי כוח לריבים האלה. איזה צבע שמת? לא, היא עשתה את כולם. את כל... כן. היה רק שלושה צבעים, היה טורקיז, שזה היה ירוק דוחה, שזה היה ורוד, שזה היה ורוק דוחה, וצהוב, שזה היה שקוף. אבל בסדר, הכל היה כזה. תמיד על הקים הצהובים הדפוקים, תודה לך. בכל מקרה, היא שמה לי, שמה מה שהיא רוצה, הורדתי, היא בכתה, אמרתי, אוקיי, אני שם את הלק, ולא רק שהיא שמה לי, אבא שם, רואי שם, כולם שמו את הלקים, ואימא שלי ואחותה התאומה הוחרדו. עכשיו, בגלל שהן תאומות, זה כאילו... מה את מוחרדת? תרגי, מה יש לך? זה הוחרד כפול שתיים, מבינה כי הן תאומות. זה לא כפול שתיים, בחזקת. כן, חזקת שתיים. אנחנו לא מורים למתמטיקה. לא, אף אחד מאיתנו. אז ברוך הבא לשיעור חופשי, שבו אנחנו עושים שטויות, כשעושים בשיעור חופשי. תלמידות שלי כן עושות את זה, וגם לא בשיעור חופשי. גם בשיעור רגיל. כן. חנג, תנך. היסטוריה. תרבות ישראל, מורשת. אולי אני אעשה שיעור שלך. שלך. בוא שנייה נרים כוסית קפה לשיעור שלך. לא, אצלנו בצפון תל אביב אין שלך, יש ימאות. סליחה? ימאות? כן, יש יחטה, ומולים על היחטה. לא, בית ספר פשוט על המרינה. אנחנו יכולים כאילו לעשות כזה, כזה ריב, למי יש בית ספר צפון בוני יותר? לי בשוהם, או שאולי בצפון תל אביב. היה לי תמיד שבכה לי, פיזית, דמעות, בכי. כן, למה? אסיף לא טסנו. בכי, כאילו דמעות. יש מגפה עולמית בחוץ. מסתובבת. אנשים מתים, נשמה. אנשים מתים. זה גיל קצת דרמטי. ההורים קנו לו מחשב במקום. אוקיי. כמעט התקשרתי לרווחה. אני מורה בתיכון, אני מורה לאנגלית, אסיף מורה להמון דברים למה שהם... למה שתרצו, אני מלמד. כי בחטיבה זה כאילו, אתה בא, מה שיש זורקים עליך. לא, זה לא קשור לחטיבה, זה פשוט קשור לזה שאין מורים. והיום אסיף ואנוכי הולכים לקחת חלק באתגר שהוא בסיסי, אבל חשוב. אסיף פה הולך לצפות בטוטוריאל איפור של מיקי טוטוריאלס. הצטרף אלינו גם גור, הוא בן חודש היום, שלום גור. חד משמעית. הוא כבר אייקון עוד לפני שהוא נולד. מה עושים? צופים, אסיף צופה, אני לידו, בטוטוריאל של ניקי טוטוריאלס, ומנסה ליישם את הטוטוריאל על הוודג' היפה הזה. אני לא רואה כלום בלי משקפיים. רגע, אני צריך לעשות כאילו את הקטע של אני משתמש ב... לא, אין שום צורך, אף אחד לא משלם לנו. בעצם אתה, אני גם לא הולכת להגיד לך מה כל דבר עושה, כאילו אם אתה עכשיו צריך אייליינר... אני הולכת לנחש. כן, אני לא הולכת להג זה מה שהולך לקרות. אוקיי, זה נקרא Cat Eye Makeup Tutorial של ניקי טוטוריאלס. אנחנו הולכים לשים את זה פה. אני מכיר אותה כי היא הנחתה את האירוויזיון. באמת? כן, היא הנחתה את האירוויזיון האחרון. סליחה, לא התכוונתי לצפות. לפי איך שהיא נראית, כל הדברים שהיא משתמשת בהם, יש לי משהו דומה לזה פה, אוקיי? את כאילו באמת תתני לי להתקרב לעיניים שלך? כן, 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 כן. כן, אתה הולך לפזר כאילו נצנצים על הילד. אז אנחנו נגן עליו. חפרת. מונוטון ארתי. I have monotone earthy colors, okay? I have it. מה זה אומר? מונוטון וארתי. Earth. Edgy. כדור הארץ. Earth, edgy, monotone. I already went ahead and did my base foundation. היא עשתה base foundation. מה זה base foundation? אוקיי, אז היא לא מסבירה, היא לא מסבירה איך עושים base foundation. אז אסיף is gonna have to wing it. אני לא מפחדת בכלל. אני נרגשת להיות כאן. הסיפור שראיתי רק טוטוריאלס למלכות דרג. אז אני יודע שצריך להיות בייס, שכאילו משהו להשטיח את הפנים? לא. במקרה הזה אתה לא צריך למחוק לי את הגבות, אסיף. לא צריך. אני ממשלתי, איפה הדבק? לעשות על קולווייג' עכשיו? הסממי שלי?
הוודג' לשירותך, כמו ספר פתוח. It's a blank canvas, do your thing. אני רק בינתיים אספר לכם שאת אסיף פגשתי לראשונה בכיתה ב'. ו... זה קר. יש לך גם brushes if you want, סתם רומז, רומזת פה, שאולי אולי יש לי... כן, אבל קודם כל סמים, ואז... עשית כל המברשות, אני ככה משתמשת בהם, אני בורחת הכל עם הידיים. אף איש אתה בוחש. כן. לא יודע מה זה. זה רוטט? לא. אה, יוצאים. לא, אני כבר מרגישה יותר יפה, אסיף. אסיף מקיאז'. שתדעו לכם שחוץ מזה שאסיף הוא מורה, מורה בבית ספר וגם מורה לחיים, כמו שאתם רואים, וגם מהפה המקצועי, אסיף הוא גם מאמן כושר, נכון? אל תדאגו, אותי הוא לא אימן, לכן אני נראית ככה. אבל יש אנשים שהוא כן אימן אותם, והם נראים לא ככה. אני ממש ממליצה לעקוב אחריו, באינסטגרם היפה יפה שלו, שם הוא חושף את עצמו בלי חולצה. מה? אני לא יודע מה מדברת. אז אסיף ואני נפגשנו בכיתה ב', בבית ספר ארזים ברמת ישי. אני ילדה קטנה שמנמנה. אסיף, ילדה קטנטנה שמנמנה. כשהייתי בארון, וכשאתה בארון אתה סטרייט. אז אתה מנסה להסוות כל מיני... כל מיני קטעים כאלה שאתה אומר, זה לא מתאים, זה יותר מדי נשי ודברים כאלה. כן. תסתירי לו את הזנן. ואז אתה מגיע לגיל שאתה אומר, fuck it. אז פשוט כבר לא אכפת לך באיזשהו מקום. אתה אומר, כאילו... לא אכפת לך. אני גם הבנתי את זה, אמנם אני לא אמור, אבל... זה נכון לחיים. בגיל 30, אין יותר פדיחות, שום דבר לא מפדח אותי. כן. שום דבר... אני גם ככה עלוב. יש פה, רגע, יש פה דרישת שירות. לגמרי. נראה לי שעשיתי זאת. את כולך פריים, נכון? פריימר. בטח ככה יפרו את בריטני אחרי שילדה את הילדים שלה. אני חושב שככה בריטני מתאפרת עכשיו. עם תינוק שהוא לא שלה? כן, התינוקות. כאילו שמים עליה תינוק. את לא רואה את כל התמונות שלה עם בובת תינוק? לא. יש לה קטע, היא כל הזמן עושה כאילו רמזים. יואו, הבחורה הזו ממש מסכנה. ממש, אני כל כך מרחמת עליה, באמת. היא הייתה מכת העולם. אני חושב שהיא תעשה קאמבק. הלוואי, אני מאחלת לבריאות, בעיקר לא אכפת לי קאמבק או קאמבק, אני מאחלת לבריאות נפשית מלאה לבחורה הזאת. Okay, moving on. For the eyes, I'm currently putting down a base. I'm taking my MAC soft ochre paint pot, and this will prevent everything from creasing. לגמרי. A light color. Okay, אז ניקי משתמשת, היא אומרת שהיא משתמשת באיזשהו בסיס לעין. Okay, okay. לא, זה צבע אחר. תודה רבה. ואז, אז היינו חברים טובים בכיתה ב'. אנחנו לא נהיה חברים טובים. בדיוק זה יפה, חזקנו כל השנים האלה, זהו עד היום. ואז היה לנו איזשהו סכסוך בכיתה... לא לנו, להורים שלנו. להורים שלנו, לאמהות שלנו, אם לציין, לדייק. אני לא יודע... שתבינו, זה מדובר בפולניה והונגריה. זה נורא. זה היה קלאש. פתוח, לא לפתוח. לא, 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 לא. למה זה רטוב אותי? Why is it wet? חם לי. לא, תראו לכם בסוף זה כאילו ריאנה, יוצא לי ריאנה, אני ריאנה בסוף. אפשר שגם היא תוציא אלבום? אני יותר דחוף לי האלבום החדש של אריס טייל, זה מאוד מאוד דחוף לי. היינו ביחד בנור העובד, והיינו באמת כאילו, יש את המקובלים של השכבה, יש את הספורטאים, יש את המקובלים, יש את הארסים. אנחנו היינו הווירדים של הווירדים. אני מרגישה שאני נראית כמו A4 כרגע, מבחינת הגוון. יש את הביצועת של הזומבים? אוי, איזה כיף זה היה. אז לשם אני מכוון. לא, אסיף, תעשה אותי יפה כמו ניקי, תעשה אותי יפה כמו טרנסג'נדרית מוצלחת מאוד. אני רוצה להיות כמו טרנסג'נדרית יפה. קיצר, היא הולנדית. למה הן תמיד יותר יפות ממני, טרנסג'נדריות? אוי, זה יופי. זה לא נראה זוועה עכשיו. לא נראה זוועה. מחמאות. לא הייתי צריך לעשות עם כאלה? אוי, לא הבאתי לך ביג פלאפי בלנדינג בראש, תעצור שנייה. איזה מזל שיש פה הוראות למטה, כי אחרת לא הייתי יודע, ועכשיו אני יודע. הבאתי ביג פלאפי בלנדינג בראש. נו, ברור, זה מה ש... והבאתי עוד צלליות גם. I'm defining my crease with this. And you can go for a winged eye shape on the outer edge. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אז עשתה בהתחלה, משהו, אני מנתח דברים. בבקשה. היא לקחה משהו מאוד מאוד בהיר בהתחלה, ואחרי זה כה. אז אנחנו נתחיל בבהיר. האמת שמה שאמרת עכשיו, לא נורא מטופש. אני לא יודע אם זה לעין, אבל נזרום. זה הכי בהיר שיש פה נראה לי. וזה עשתה כזה.
בטוח שבחלק הזה של העין זה? לא. אוקיי, אז עשיתי כזה על הכל כדי שזה זה. עכשיו ניקח משהו כהה יותר, כי עשתה משהו כהה יותר. אני צריך לטבול את זה במים כמו גואש? לא, אין צורך. יש אנשים שמנקים את המברשות שלהם, אני לא אחת מהם. אה. כי אין לי זמן לשיט הזה. הנה, יש פה גם כזה, אני עשיתי גם כזה מעל. Nobody got time for this. האם עושים טאפינג או מוכים? It's all coming back to me. תגידי, נכון את יודעת ש... סילין דיון. שנגיד נכון היו ציורים לילדים שהיו אומרים להם כאילו אל תצא מהקווים, אני לא כזה. אני תמיד יוצא מהקווים. אתה תמיד יוצא מהקווים. זה טוב, זה מה שאתה יצירתי אסיף. דווקא היום, אתה יודע, היום אומרים... זה לא היה מצורך יצירתי, זה פשוט כי אני... פשוט כי אתה לא מסוגל, אוקיי. זה מחוסר יכול. כן. אגב, עוד דיסקליימר, רוב האיפור פה פג תוקף. שבסדר, כאילו... אני לא חושב שהוא... בסדר, זה לא קוטג', מה העניינים? אגב, אני רק אומרת לכם שיש תוקף לאיפור. אמורים להקשיב לו, אני ממליצה להקשיב לו, אני לא עושה את זה בעצמי, כי אני כוח. ואין לי כסף לקנות איפור חדש כל זה. אני מורה. אז הסכסוך בכיתה ח' כמה לקחת? מתי היה הסכסוך? גימל. אה, כבר בגימל? ח' אנחנו חזרנו לקשר. רגע, יש פה חוסר סביבות רצון. כל הזמן דורש שירות הדבר הזה. אנחנו נאכיל את גור. חזרנו, אוי. השם משניתה נוראית יותר. כן. זה היפור מרי. וואו. חזרנו, אני החלפתי חולצה כי פלטו עליי. And you can go for a winged eye shape on the outer edge. הייתי צריך לעשות צורה. You can go round it. I'm just following the natural curve. איי, גול. איי, עושה גם מעלה. אז אתה יודע מה זה קריס? כן, זה. אני לא יודע, אין עוד איזה שם בעברית. אני מורה ללשון. I have a big fluffy blending brush and still using fun. I'm just blending that out even more, making it look seamless. את יודעת, אני כאילו אומר... למה לא נותנים יותר לטרנס, טרנסיות? כי הן משתמשות יחסית בהרבה איפור, להוביל את הליינים של האיפור. מבינה מה אני אומר? אני חושבת שמק עשו את זה, לא? כן, אבל רק הם עשו את זה כי הן טרנסיות, ואני אומר, שהם יהיו הקאבר גל שלכם, אתם רוצים לראות שהאיפור עובד. וואי, לגמרי. שסוף זה להחליל, כן, אני חושבת שיש גם טרנסיות שאין להם מושג איך מתאפרים, וזה גם ממש בסדר, לא כל טרנסית, צריכה עכשיו לזרוק על עצמה מלא איפור. כולם מהממות ואיפות. והנה, יצאנו פוליטיקלי קורקט. And what people seem to love so much is that the lower lash line was very smoky and dark. So go ahead and blend this as far down as you like. כבר בטרנסיות עסקינן, אני מצטערת שאין לי לספק לכם בבר שדקה יותר. אתה לא פצוף לך גדול. תודה. That's why I'm טרנסיות וטרנסים. אני חושבת על זה. שאם נגיד יש בחורה טרנסית, אוקיי? והיא מופנמת כזה, היא לא דבר הכי מוחצן בעולם, לא בא לה כל הזמן לדבר עם כולם, פשוט בן אדם כאילו מופנם, אבל טרנסיות יש להם כל הזמן את התפקיד הזה שהם לא בחרו לעצמם, להיות כאילו נשות הסברה. כן, על, הם על מה זה להיות טרנסג'נדר. אתה צור רגע, יש לי ילד בוכה. טוב. עבודה יפה. וואו, והעין שכיבה צמיחה, אתה מבין? הוא בא כאילו, בא, מוצץ היה פה, והוא כזה. לא. This is a family show, אסיף. אתה צריך לענות ב- or is it? Or is it? אה, deepening, אני צריכה deepening. ב-deepening אתה מבין. היי. היי. This is a family show, תודה. אוי אוי. אוי אוי, זה סלנג בריטי כזה של מה שזה נשמע. דרג רייס UK, שם שמעתי את זה. אז ברור ששמעת. יש דרג רייס UK, וואט? כן. וואט? אני, תקשיב, קצת קשה לה... איך צורפים בזה? קצת קשה להשיג? לא, קשה להבין. קשה להבין? לא, אני מומחית. אתה יודע שאני מומחית בלהבין מבטאים בריטים הזויים, זה עכשיו הקטע, זה כאילו, אני הגורו. לענייני, מאז שלמדתי להבין את לואי טומלינסון, שהוא, גם סליחה. מ-One Direction. אל תסלקי אותי מהבית. אני שומרת לך חסד נעורים, מזלך. Spoiled eyeshadow in grandstand. First, applying the majority of it with my finger. I feel like I get most coverage using my fingers. And then perfecting the brush. עכשיו הלכת לי אצבע בעין בגדול. לעשות את התנועה הזאת כאילו? תראה לי? לא, הסלעית הזו תפוקה. היא תפוקה, היא לא עובדת פשוט. תראה איזה קטע כאילו.
מה, איך זה מרגיש מוזר? צריך לגרד, כאילו, תראו מה קרה לצללית הזאת, אני לא יודע אם אפשר לראות. מוזר כי הם איכותיות, טוב, היא כל כך ישנה, אני לא רוצה להגיד לכם כמה. אין פה תאריך. גם זה, זה טוב, אני לא יודע. יש לך משהו על האצבע כפרה? לא כל כך. זה גם, לא, אז כך, אני אומרת, שאתם, הנה, פה יש צבעים דומים למה שאתה רוצה. אלה ממש טובות. אוקיי, סיף. אוקיי, אוקיי. תצבי עיניים. אוקיי, אוקיי. אוי, בבוי. זה נורא סמוקי. סמוקי. איך, איך מרגישה מוזר. כזה מוזר, בכלל לא נגעתי ככה לאף אחד בעין, גם לא בן זוג שלי. למה שתיגע איתך בעין בבן זוג שלך? אני לא יודע. אתה חוד. כאילו, אתם בקטע אינטימי, ומשום מדע כזה. קולות קרחצן, קרחצן, אתם שומעים ברקע. זה גור. הוא ממש פה לידי, וזה לא שנטשתי אותו בשביל הדבר המאוד מעמיק וחשוב שאנחנו עושים פה. תקשיבי, אני חושב שזה... שזה וואו. שזה וואו. אני לא יודעת כמה זה דומה למה שהיא עושה, אבל... בסדר. אף פעם לא הייתי קטנונית. את זוכרת שהיינו בגיל 12 וכל הבנות רצו כזה סמוקי אייז, אף אחד לא ידע להתאפר, אז כל אחת הייתה מגיעה זוועה. או, אתה לא יודע על זה כלום, אדוני, ובוא אני אסביר לך. בתחילת שנות ה-2000... It's time for the key feature of this look, the cat eyeliner. So I'm first going in with my cavity touch liner. בוא, סיליף, הולך ממש להראות את הקישורים שלו. אייליינר, אתם יודעים שאני טובה באייליינר. Just because I love sort of mapping out the shape with Kavlan D, and I like the map... סיליף מנסה למצוא. זה מאסקרה. And that is why I use that to fill it. נראה לי. אוקיי, זה נראה כמו זה. אני דורשת ממך דיוק לפחות כמו שלה, אם לא יותר, כן? פחות מזה לא יתקבל. אני אגיד רק כזה דבר. אני עברתי ניתוחים בכף היד. אין לי תחושה מלאה באצבעות. זה מרגיש כמו הרבה. That's what she said. מנסה להתרכז. התחלתי לספר לך, אז בתחילת שנות ה-2000, מתי שאני ובנות גילי התחלנו להתאפר, סיף, תמיד התחלנו באיפרון עיניים, נחש את הקצבה. שחור. לא. בסדר. לא. כן. עזזה, אל תגידי לי שאתה עושה הכל. הרסתי הכל. זה נראה כמו מסכה של סופר הירו. מצטרף את האבנג'רס אחר כך. קיצר, שקט, שקט. אני מתה להצטרף לאבנג'רס, כי אתה יודע מי הצטרף לאבנג'רס לאחרונה? הארי סטיילס. אתה יודע, תמיד אני אומרת על אייליינר, they don't have to be twins, they can be like distant sisters. הם צריכות להיות אבל מאותה משפחה. Maybe cousins. זה לא המקרה הזה. אז זהו, עיפרון כחול. איפה אגב, למעלה או למטה? למטה. בטח למטה. אני זוכרת לוטם. או, לוטם! לוטם, אם את שומעת אותנו, את יודעת מה את עושה. אחר כך... אני לא חושב שאחרי זה נותנת חסויות שמקום עיפרון אליי. וואי. Place the cavity tattoo liner in my like in my direct area, like directly into my eye, drag it out, and that creates a line, and from there you finish בפינה. The whole thing off. בפינה הפנימית, כאילו. From here you can drag this side back into the eye, and from here you connect it to the eyeliner. Help me, Jeffrey. אני צריך עוד צבע שחור. רגע, אני רציתי לשתות, אני גם... לא הגעתי לקוף. אין לך בכלל היילאיינר. היילאיינר? זה אייליינר, מהמידה I אסיף, because it goes on your eye. חשבתי היי, כי זה החלק העליון של העין. אם יש פה חברות איפור שמזהות פה את הפוטנציאל אצל אסיף, אם אתם רוצות לממן לו סרטון, לעשות איתו שטאפ, אם יש פה חברות נק, עוד דברים יקרים, שאיל מקיאז' ויקטוריה סיקרט. ויקטוריה סיקרט עושים איפור? אני לא בטוחה. אני לא יודע. נראה לי זה רק תחתונים כזה, לא? אני באמת לא מבין. סמים ועניינים. קטע של נשים. תנו להסיף באינסטגרם שלו. אני כאילו רוצה להגיד להגנתי, אבל אין פה באמת הגנה, כי אני באמת לא יודע להפר, אבל אין פה כלום. בסדר. תעשה מה שאתה יכול ממשל. זה מה שאני אומרת לתלמידים במבחן. כן, גם אני. אני תמיד גם אומר להם שזה המבחן הכי קשה בעולם שעשיתי. באמת? זה לא ניסיתי להגיד. אבל לפני כל מבחן. אתה... אז הם כאילו נלחצים מאוד מאוד בראשון, ואז בשני ובשלישים מבינים שאתה סתם מוזר. כן, ואז אני עושה לפעמים מבחן קשה. אוקיי. כי לפעמים צריך לעשות מבחן קשה. ואז הם אומרים לך, ארסי, זה באמת הכי קשה שעשית. כי ככה מדברים בכיתה ז'.
זה הכל. לא תואמים, אני צריך לשים גם פה. וואו, זה הולך ממש להיות קשה להוריד את זה. הרבה מגבונים ילכו לאבדון. נניח. אני מרגישה יפה. אני מרגישה שזה יפה. אני גם פעם ראשונה רואה את האייליינר. שהוא עליי. אבל אין פה כלום, זה לא פייר. משהו שחור. קרמל היה לי נגמר. אתה יכול להשתמש באלה, כן. בצריך להוציא אותם. תעזור לך, מאמי? כן, בואו צ'ריק. הנה. אני צריך, אז זה נראה ככה כי עוד לא עשיתי בלנד. אז זו הייתה הבעיה. וואי, אתה ממש חופר את ה... אסיף לוקח תללית, כאילו מנגב חומוס. הגבה שלי גם חותכת פה. איזה יופי. עבודת אמנות. זה יופי. כל כך יפה. תודה, את מכירה את זה. אוו. זה כמו גרופים קטנים בתוך העין שלי. את נראית כמו הסולנית של היהודים. זה כמעט עליי, איזה כאלה. זה מה זה נראה הרבה יותר פשוט בסרטון? without actually cutting your crease. Once you've got that, you're done. All you want to do now is apply mascara and just some false lashes. לא יהיו פה false lashes. את רוצה שאני אעשה לך מסקרה? כן, מה זאת אומרת? בוודאי. זה אנחנו לא נעשה. יש לי את האינסטרומנט הזה, אבל זה... פשוט יהיה לי קשה לטפל בתינוק עם חסרים. פה תוסיף לי מוזיקה טעימה. אני גם לא יודע מה ההבדל, מה ההבדל עכשיו? רגע, זה לא שחור, זה חום. אוקיי, נרץ. זה חום, אסיף. זה חום. כי מה כתוב פה, אסיף? בראון. בראו. אבל בראון זה מותג. בראו. בראון זה מותג של כלי מטבח. לא של זה. בראו. גבה. גבה. Just the tip, מה שנקרא. Next. רגע, לא סייבתי. מה אם למטה? אוי, אוי, פספסתי. איך אני מגיע ככה לבית ספר? שלום. צריך להתקדם. סמטה. איך עושים את זה? אתה לא יכולה. Let's move on, shall we? לעשות גם כמו זה, שאני אעשה לך פה. קונטור? כן. אה. אוקיי, אתה צריך לחפור בעוד מוצרים. זה הרמז שאני אתן לך לגבי הקונטור. יש עוד דברים שלא הסתכלת עליהם. אוקיי. דבר עוד, ואחר כך. נכון. נכון? זה הדבר הכי נכון שאמרת מאז שהתחלנו. זה קצת גדול מדי, אני מרגיש את זה. וואו, הוא שם לב. אתה לא ממש מפספס במיקום של ה... זה עצמות לחיים, אני מבינה ב... אני מאמנת כושר, אז אני מבינה באנטומיה. רב אמן. Then to bronze up my skin, I'm taking this mineralized skin finish by MAC called Give Me Sun, and just from the contour, buff that into your cheeks. מה שיהיה פה נשתמש בזה. For blush. פליז לא. רגע, עצרי ניקי, עצרי. For blush. בלש אחר כך. בלש זה אחר כך, את זה אני יודע. בוא ניקח את זה. אז עכשיו אני מדבר מנסה. וואו. כן, היא אמרה בחלק העליון. וואו, זה צבע לקחת? שממש מדויק, ממש דומה למה שהיא בחרה. אני רוצה שיראו אותו. זה היגיון של גבר, מה שאמרת, וואו. אני רוצה שיראו אותו. מה, נשים משהו שלא רואים? מה, אני מטומטם? אתה יודע כמו מה אני נראית מרחוק? עכשיו אני רואה מטושטש. נכון, הקליפ בד, הם, בצטין, אני נראית כמו עד שירן, זה קליפ הזה. אתה יודע איך אני נראה בקליפ הזה? כן, היא עשתה גם משהו לאף, נכון? כנראה שלא את זה. אתה רוצה למחוק? אתה רוצה לתקן? יש מחיקות? קצת בקטנה, קצת. ואני צריך לעשות פלנדים.
שירן עד את הג'ינג'ים מעודד. אווה. סליחה. אני אולי שאתה... תראו כמה זה אחד לאחד. ניקי ואני. ברור. That's it for the cheeks. For lips, the first product I'll be using is Stone Lip Pencil by MAC. And to fill that in, I'm taking Colored Rain Liquid Lipstick in Marshmallow. Liquid Lipstick. הוא גם פקטוק, אבל לא בסדר. ליקוויד, הנה רשום גם ליקוויד ליפסטיק. נורא שקט פה. אתה יכול לדבר, אני מבין לדבר השקט. אני מנסה להתרכז. שני דברים שונים, יפה. אני כבר רס כבר. יפה, אתה מגדיל ראש כי היא לא אמרה לעשות את זה. אני כבר מרגיש מספיק. אני חושב שזה הקטע עכשיו. עכשיו כולם ילכו עם אודם בשני גוונים. כן. עשי ככה. זה מה שיציר את זה, את הלוק. תצאתי אותך? תצאת, מה זה? יש לי שם איזה משהו. אני הג'וקר עכשיו. Why so serious? I'm taking the tiniest bit of colored rain liquid lipstick in Seoul just to deepen it a tiny bit. מה זה? מה? ליפסטיק. זה ליפסטיק? הרבה הרבה אודם, המון אודם. תעשי גם ככה. מיד נחזור לחשיפה הגדולה עם הלוק המלא וכל ההפתעות והעניינים. מוכנה לזה? אני מוכנה. וואו. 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 וואו, הנה הלוק הבא. האמת, קרמל, את נראית נהדר. קרמל. תראו, אני רק רוצה, עתיקת עוד פה. אסיף, זה מדהים. זה מדהים. מעולם הגבות שלי לא היו יותר בהירות מהאור שלי. והאייליינר, תראו איזה דיוק. תראו איזה הפרסיז'ן. לוק אחרון. אסיף, מילים לסיכום. מי שרוצה, או רוצה, שאני אאפר אותו גם. המדריך ללוק הזה נמצא עכשיו ב... בראש של אסיף. במקושרים. אם עוד לא עשיתם מנוי לדבר המהמם הזה, אני לא מבינה. אני כרגע בצבע של הכפתור, של הסאבסקרייב. תודה שהצטרפתם לשיעור חופשי, הוא נגמר, היה צלצול, המורה מגיע, ביי!